בפרשת השבוע אנחנו לומדים על קשר בין הגוף והרוח, גשם ורוח. אנחנו יודעים שהנשמות של הדורות הבאים, לא במעמד הר סיני, הנשמות הבאים היו רק נשמות שעמדו בהר סיני. בכל זאת, מה אנחנו עושים? רוצעים את האוזן ואומרים לאדם, וכך מזכירים לו אוזן ששמע בהר סיני, ידיד בני ישראל עבדים, או שלא תגנוב. אוזן, מה זה אוזן? אוזן הגשמית היא גם כן מסמלת את הכוח הרוחני של האדם. פה אנחנו ננסה קצת לעמוד על הקשר שבגוף, או גשם ורוח. רבותינו אומרים לנו שגם הדברים הגשמיים מרגישים. כשיעקב אבינו שם אבנים בראשותיו, אומרים חז"ל שהאבנים היו מריבות זו עם זו, אומרות עליי אני אך צדיק את השור. הן חשות, הן מרגישות, גם האבן מרגיש. למה? כי כל הדברים המצויים בעולם זה כוח רוחני שמחזיק אותם. אבל התניא מסביר שהאבן זה מצורפי האותיות של הקדוש ברוך הוא. א' זה מאלוקים, או ב' נ' זה גל, זה אחד הגימטריות של שבע הוויה בין נ' ב'. ואנחנו רואים את זה שהאבנים באמת מרגישות וחשות. המים של רבקה, המים עלו לקראתה. גם כן אנחנו רואים שהמים מרגישים שיש כאן צדיק. המים עלו לקראתה. וזה אנחנו צריכים להבין. היום יש לנו הזדמנות להבין הרבה יותר טוב את הקשר בין הרוח לגשם. למשל, אנחנו יכולים להבין, אם אנחנו מסתכלים על מבנה החומר. החומר זה דבר שהוא בנוי מאטומים. איך בנוי האטום? יש בו את האלקטרונים שסובבים את האלקטרונים, והאלקטרונים הם סובבים אותו כל הזמן. יש כוח אדיר שמסובב כל הזמן את החומר. אנחנו רואים שיש כאן כוח אדיר. מי הכוח האדיר הזה? זה כוח רוחני. כמו שהרמב"ם מסביר, שאם אתה מסתכל על הבריאה כולה, אתה רואה את הכוכבים שכל הזמן נעים. הקוסמוס לא עומד על מקום אחד, אלא כל הזמן כדור הארץ נע, מסתובב כל הזמן לירף. השמש מסתובבת, מי מסובב את הכל? יש מישהו שמסובב, אז אתה יכול לראות שהכוחות הרוחניים, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא שמשגיח על כל הדברים האלה, אז זה לא פלא שיש כאן כוחות רוחניים, כמו שהתוספות מסביר, במסכת עבודה זרה דף י"ז, שכשרב אלעזר בן דורדיא קרא להרים, הרים וגבעות בקשו עלי רחמים, והוא שמע כאילו הם עונים לו, הרים וגבעות עונים לו. עד שבקש עליך, נבקש על עצמי. הוא אומר תוספות, שר של הערים, זאת אומרת, הכוח הרוחני שבהר. יש גם פרק שירה, ששם כתוב שמיים וארץ, השמיים מספרים כבוד כן, הסיידר מגיד על הרקיעה, שיש גם לדומם כוח רוחני. והיום עוד יותר אנחנו רואים במים דברים נפלאים מאוד. כשאתה לוקח מים ומדבר לידו דברים מיריים, ואתה מקפיא את המים, אז זה נוצרים גבישים וסימטריים. אם לוקחים מים, מדברים דברים לא יפים ליד המים, אז כשמקפיאים את המים, הגבישים הם כדור הרוסים, וממש רואים את השינוי עצום, זה לכאורה לא מגובש, לא סימטרי, לא כלום. אנחנו רואים את כמה יש השפעה לדברים הגשמיים והדברים הרוחניים ביחד. זה אפילו בדמם, כל שקט בדבר שהוא צומח, כמו שחז"ל אומרים, אין לך כל עשב ועשב שאין לו מזל שמכה אותו ואומר לו גדל, יש לו מלאך, כאילו, הכוח הצמיחה של הצמח הוא פילי, אי אפשר להבין אותו בהיגיון, אלא מה? יש כוח מיוחד שמצמיח אותו, וזה הכוח הרוחני, ולכן זה לא פלא, אנחנו למדנו בגמרא את העברית ירושלמי. ירושלמי אומר שהצמחים כאילו מתביישים. איך אני יודע שהכוח היניקה של הפרי ינק מכוח האדמה או מכוח העץ שאליו הוא מחובר? אומר הירושלמי, תסתכל על העלים. אם העלים גדלים לכיוון העץ הישן, אז אני יודע שזה יונק מעץ הישן. אם העלים שלו לכיוון העץ, אז אני יודע שמכוח האדמה. עכשיו מדברים בענף כזה שהוא מחובר גם לעץ וגם לאדמה.
זה נקרא הברכה, אצל הכפנים רגילים לעשות דבר כזה, לוקחים קצה של ענב, לוקחים אותו בדמור בקשר ראשי. והוא עדיין מחובר לעץ, לגבי דיני אורלה, ירושלמי אומר, תסתכל לכיוון העלים ותראה את העניין הזה. חז"ל גם אומרים שכשהנחש רצה לפתות את חווה, הוא רצה להגיע אל העץ, אז העץ צעק. הדברים האלה היום מתחילים להקבל משמעות. איך זה קרה? אדם אחד שהיה עובד כנראה במקום שעוסקים במכונות פוליגרף, זה בנוי על הרגישות של הזרמי חשמל, כי אם אדם חלילה משקר, אז הוא מתרגש. למרות שכלפי חוץ הוא יכול להצליח לעבוד הרשת אדישה, אבל בתוך תוכו הוא מזדעזע ומשקר. לכן אפשר לראות על זרמי החשמל שיש שינויים, אם הוא אומר אמת או לא אומר אמת. אז הוא לקח מכשיר כזה יום אחד, כנראה הוא היה תורן, בלילה ארוך, משעמם, לקח מכשיר כזה וחיבר את זה לצמח שהיה במשרד. הצמח היה יבש, הוא השקע אותו. הוא היה בטוח שכעת, על ידי שהפעילות של ההשקעה של הצמח שואב את המים ושותה אותם, יהיה פעילות בולטת יותר. והפתעתו הייתה שזה היה נרשם שם כאדם מתבייש, ואז התחיל לבדוק את הדברים. ומאז התגלו לנו הרבה הרבה פלאים. יש ספר שנקרא החיים המסתורים של הצמחים, ושם יש כל מיני עדויות על המחקרים שנעשו על הצמח. התברר שגם יש שפה לצמחים. הגמרא כבר אומרת על רב יוחנן בן זכאי שהיה יודע גם שפת האילנות. ולא הבנו מה זה שפת האילנות. היום אנחנו יודעים שיש איזה מין הידברות, והם מצאו גם כדבר כזה שעם חרק מסוים תוקף אילן בשדרה של אילנות, והאילן מפריש חומר, כמו שיש לנו גם כן בגוף, חומר חיסון נגד חיידקים, ובעץ מפריש איזה חומר להילחם נגד אותם חרקים שפוגעים בו, מצאו שכל השדרה של העצים האלה הפרישה את החומר הזה. זאת אומרת, כאילו היה איזו תקשורת בין העץ הפגוע, הודיע לעצים האחרים, האחים שלו, שתדעו לכם, יש התקפה כזאת, ולכן הם הפעילו, המנגנונים הפנימיים שלהם, הפעילו את החומר המגן על עצמם מפני אותם חרקים. אנחנו מצאנו דברים עוד יותר מעניינים. אם אמרנו שהעץ הוא כמו מתבייש, מצאנו דברים עוד יותר מעניינים. הוא מספר, זה שחקר את הצמחים וחיבר להם את המכשיר הזה, הוא מצא כשהוא שיקר, הם מאוד הגיבו לו יפה, הם כעסו עליו, כאילו. זאת אומרת, הם מרגישים שקר. אותו דבר אומר אפילו כשאכלו לבן, שם ריבה על הלבן ושם החיידקים מתו, בגלל שהוא שם על זה ריבה על הגיוגורט, גם כן הם נזדעזו. משהו נהרג, משהו נפגע, הצמחים. אותו דבר מדברים כשדיברו, דברים לא דיברו פה על יד הצמחים, גם כן הגיבו מאוד. זאת אומרת, אנחנו רואים שהכוחות הרוחניים שבעולם הם פעילים, אם אמרנו שבדומם כל שכן בצומח, שהצומח יש לו כוח צמיחה וזה דבר לא פשוט, אלא הכוחות הרוחניים כאילו דוחפים את הצמח שיצמח ויגדל. גם אצל הבעלי חיים אנחנו רואים את הדבר הזה עוד יותר. כבר חז"ל אומרים שלמה בהמתו, האתון של בלעם, ראתה את המלאך, והאדם לא ראה את המלאך. האדם ראה את המלאך רק אחר כך, אבל האתון ראתה קודם. אומר רש"י, נתקן שניתנה רשות לבהמה לראות מה שלבדם לא. זה הבן אדם אולי ישפיע על הבחירה שלו, או הוא ייקח את זה יותר קשה, זה יכול להזיק לו, אינני יודע בדיוק את הסיבות. בכל פנים אנחנו יודעים שבעלי חיים רואים דברים שאנחנו לא רואים, וגם מבחינה רוחנית. למשל, קודם כל נראה על הדברים הגשמיים של הבעלי חיים. ברוסיה מגדלים נחשים בשביל דבר אחד, בשביל לדעת מתי תהיה רעידת אדמה. הסייסמוגרף יודע רק להגיד לנו באיזו עוצמה הייתה רעידת אדמה, אולי באיזה מרחק הייתה רעידת אדמה. אבל להגיד לנו מתי תהיה רעידת אדמה, זה רק בעלי חיים יכולים לדעת. ולכן אנחנו יודעים שגם בצונאמי, הבעלי חיים ברחו.
האינדיאנים היו רואים בעלי חיים רצים, הם היו מבינים שיכול לבוא שיטפון או משהו כזה, זה אסון. הם ידעו והסתכלו על הבעלי חיים. ולכן גם ברעידות אדמה אנחנו רואים דברים מעניינים מאוד. קרה בעיר אחת בדרום אמריקה, הייתה רעידת אדמה, 10,000 אנשים נהרגו, אבל רק חתולה אחת שלא הספיקה לברוח, כולם ברחו קודם. הבעלי חיים יש להם תחושה, ולכן זה יסביר לנו גם יש להם תחושה רוחנית גם כן. חז"ל אומרים, אצל פנחס בן יאיר, היה לו חמור שהושפע ממנו. הוא לא רצה לאכול, רק אוכל למד, ככה מסופר בירושלמי, וגם בבנק, בירושלמי זה יותר חד. כתוב ככה, שכשהוא הלך למצווה, לפיון שבויים, הגיע לילה, הוא היה צריך לחנות באיזה מקום, הוא הכניס את החמור שלו לחניה, וביקש בבעל המקום שיאכיל אותו. בעל המקום חשב ואמר, מה, אני אכיל אותו תבן? אכיל אותו שעורים, שזה נותן כוח, כי הוא הולך למצוות. חמור של קדושה כזאת, שיש לו תפקיד לעזור לרב הגדול, אז אני נותן לו שעורים. אתה שם לפניו שעורים, החמור ניגש ונסוג אחורנית, לא רצה לאכול. הוא חשב שבגלל שאולי יהיה הרב, כתוב ברחמיו על כל מעשיו, אז הוא מפנק אותו באופן מיוחד. אז גם הוא הלך ונוציא את גושי האדמה, את הענפים שהיו שם אולי. אחר כך החזיר את זה לחמור ושוב לא אכל. אז הוא החליט מה זה, הוא מדי מפונק, אז בכל זאת מה אפשר לעשות? הלך מביא מסננת שמנפה כמו למטבח אנושי. נקי לגמרי, מגיש את הבהמה ועכשיו הוא בטוח שהוא יאכל. מה קורה? חמור שום לא אוכל. אז הוא מודאג, הולך לרב פנחס ואומר לו, רבי, החמור שלך לא בקו הבריאות, הוא מרגיש טוב, לא בקו הבריאות. למה? הוא שואל אותו. הוא לא אוכל. אני אומר לו, זה לא יכול להיות, היום אנחנו כל כך הרבה עם החמור, כוחו במותנו, זה לא ייתכן שזה לא מרגיש טוב. תגיד לי, אתה נתת לו מה נתת? הוא אומר, סעורים, הפרשת מעשרות? הוא אומר, למה? אבל לא צריך להפריש מעשרות, זה חמור, זה דמי. מה שקונים בשוק סתם, בלי לדעת אם זה מוסר או לא מוסר, לבעל חי אני יכול לתת אותו, כי זה דמי. אמר לו, מה אני אעשה למסכן שלי? הוא מחמיר על עצמו. הוא לא אוכל כשר סתם, הוא רוצה למדרי. כיוון שזה לא מוסר, הוא לא רוצה לאכול את זה. זאת אומרת, החמור מבדיל אם זה מוסר או לא מוסר. אנחנו יודעים שגם כן האריות, כשזרקו את דניאל לתוך כבשן, לתוך גוב האריות, האריות לא נגעו בו, להפך. קיבלו אותו כמו כלב שמקבל את אדוניו. במדרש יש גם כן, שמשה רבינו ואהרון באו אל פרעה, בשער היה שם, היה מקום כניסה שהיה בו אריות, שמי שבא לשם לא מוזמן ולא מוכן שיסדרו לו את הכניסה, אריות יטרפו אותו. אריות באו והלכו אחרי משה ואהרון כמו כלב הולך אחרי אדון שלו. ואנחנו רואים את זה בכמה דוגמאות עוד אצל רב חנינא בן דוסא. חנינא בן דוסא היה לו חמור שהיה מזכיר אותו, זו הייתה הפרנסה שלו, היה מזכיר את החמור. ושמו עליו את המשכורת. אם שמו פחות, הוא לא הלך. שמו יותר, גם לא הלך. עד ששמו בדיוק כמה שקבע רב חנינא עם הסוחר. הגנבים ראו את זה שחמור הולך שם ויודע של כסף. תפסו את החמור ולקחו אותו. אחרי 3 ימים, הם שחררו אותו, למה הוא לא רצה לאכול כלום. ורב חנינא ידע מזה, כשהחמור שוחרר, הוא שמע את הנהירת חמור שלו בכניסה, אמר להם, מהר תנו לו אוכל, כי הוא לא אכל 3 ימים, הוא לא נגע באוכל גזול. האוכל של הגנבים הוא לא רצה לגוע בזה. היה צריך להכיל אותו מהר, כיוון ש3 ימים הוא לא אכל, הוא לא נגע. זאת אומרת, אנחנו רואים פה שהאדם יכול ללמוד מהבעלי חיים גם כן את זה שהבעלי חיים מרגישים מה שטוב, מה שלא טוב. גם ברוחניות. כל שכן, אנחנו נדבר על האדם. אני לא מדבר רק על הנשמה של האדם, אני רוצה לדבר על הגוף של האדם. מה זה האוזן ששמע בהר סיני, כי לבני ישראל עבדים. מה פירוש הדברים האלה? אוזן ששמע בהר סיני, הגוף. היום אנחנו יכולים לראות שבגוף יש כוחות לא רגילים.
הרפואה האלטרנטיבית, מה הרפואה האלטרנטיבית עושה? רוצה לדעת אם רפואה מסוימת טוב לאדם או מזיקה לאדם, מה הם עושים? לוקחים את החומר, שמים את זה ביד של הבן אדם, ושמים מטולטלת מול זה, והיה אם זה מסתובב לכיוון השעון, זה סימן טוב, אם זה הפוך לכיוון השעון, סימן שזה לא טוב בגוף שלו. אני ראיתי את זה בעיניי, שזה באמת פועל. בהתחלה באו ושאלו אותי שאלה להלכה, אם מותר להשתמש בדברים כאלה. אני בהתחלה חשבתי שהוא מדבר איתי דברים הזויים, שאין להם מקום במציאות. לקחת אותי את זה, והראה לי, אמר, אם שמים את האצבע ככה, זה זה על הכיוון הזה, והראה לי לא האמנתי לו, לקחתי את המטוטלת בעיניים שלי בעצמו. ואני בדקתי, וזה גם אצלי עבד ככה. זאת אומרת, אנחנו רואים שיש כוחות שבגוף של האדם, הגוף של האדם, ולא בחינם אמר רב ספרא, אני מודה לגוף שלי, לצוואר שלי, כשאני מתפלל 18, אני מגיע לתפילת עמודים, אז הצוואר שלי קורע מעצמו כבר. זאת אומרת, גם דוד המלך אמר, כשחישבתי דרכי ואשיב הרגלי לידתך, אני חשבתי בתור מלך, צריך ללכת לכאן, צריך לעשות כאן, והיו רגליים מוליכות אותי לבית המדרש. הרגליים מקבלות את הקדושה, ולכן גם כן רב לזר בעת פטירתו אמר, אוי לכם שתי זרועותיי שהם כשתי ספרי תורה שנגללים, הידיים הם כמו ספרי תורה. למה? הן מתקדשות, הם מתקדשים, זה סוד תחיית המתים, שהגוף של האדם מתקדש, וזהו הכוח, לכן אנחנו אומרים, אוזן ששמע בהר סיני, האוזן זה כנגד כוח השמיע של האדם, כוח הקיים, שאדם מקבל מבחוץ אינפורמציה ומשפע מכך, ואם הוא לא עושה מה שצריך לעשות, רוצים לו את האוזן, ואז האדם מרגיש יותר זה את הנשמה. כל שכן, הנשמה של האדם, אם אנחנו מדברים על הגוף של האדם שיש בו השפעות רוחניות, הצדיקים יש להם כוח רוחני הרבה יותר גבוה, זאת אומרת, הראייה שלהם, ראייה אחרת מגמרי משלנו, והם רואים דברים שאנחנו לא רואים. מספרים על הבעל שם טוב, שנפטר גיסו בירושלים, הוא עשה קריאה באירופה, איפה שהוא היה. שאלו את זה להלכה, הרי אסור לפסוק על פי רוח הקודש, אסור לעשות הלכה למעשה. את האינפורמציה שהוא ידע ברוח הקודש, אמרו, לא, זה לא רוח הקודש, זה העיניים שלו עם כאלה. העיניים של הצדיק רואות עד למרחוק, עד לשם הם העיניים שלו רואות. זה הכל כשהגוף מתקדש על ידי הנשמה. אבל אנחנו נגיע ישר לנשמה, אז זה לא פלא. הנשמה של האדם, בוודאי, יש לה כוחות עצומים, הפירוש. אנחנו יכולים לראות את זה דרך המושג של חלומות. הרבה פעמים אדם חולם חלום, והחלום הזה מודיע לו על סכנה, ואם הוא מציית לחלום ונמנע מלהגיע לאותו מקום, אז הוא ניצול. מה זה העניין הזה? הנשמה של האדם יכולה לראות מקצה העולם מצופו. כך אומרים חז"ל במסכת עידת אפלמת, שהילד בבטן אמו רואה מקצה העולם מצופו. כשהוא נולד, אז הוא מפסיק לראות. למה? הנשמה מסוגלת לראות בלי גבול. אבל הקדוש ברוך הוא יצר מחסום, כשמכניס אותנו לתוך הגוף, אז יש מחסום בין הגוף להכרה. לפעמים הנשמה של האדם כאילו פותחת חלום אל ההכרה. למשל, לכן אני חושב שהמילה חלום היא דומה ומקבילה למילה חלון. כאילו בזמן השינה, שהנשמה של האדם עולה למעלה, אז לפעמים נוצר כמין חלון בין הגוף לבין ההכרה. ואז הנשמה כאילו מודיעה לאדם דרך הטוס, חלון לאדם. או שהרבה פעמים גם לא בחלון, יש הרגשה שאדם מרגיש, כמו שמורה קוראת את זה במסכת מגילת ד"ג, יהי הוא לא יחזי, מה זה חזי? מה זה הכוונה? לפעמים נופלת על האדם מין פחד, חרדה מסוימת, הוא פוחד וזה הולך מן המקום וככה הוא ניצר. קורה הרבה פעמים. שקורה לאדם, אני גם כן קרה לי פעם דבר כזה, הייתי לפני הרבה שנים, לפני כמעט 57 שנים, זה היה בערך, הייתי ברמת רחל, הרגשתי הרגשה לא נעימה שם, ראיתי ערבים מרחוק, אמרתי לבן דוד שלי, אנחנו מסתלקים מכאן.
אם הספקנו הרבה ללכת, כבר התחילו לקצור. כי במדינת אליה, נהרגו שם ארבעה אנשים, היה שם קבוצה של אנשים שבאה לראות ארכיאולוגיה, אבל אם פתאום, בסתם, משום סיבה בעולם, התחילו לראות עליהם. נהרגו שם כמה אנשים, אבל אני הרגשתי קודם הרגשה לא נעימה, כאיזה פחד מסוים, אמרתי לו, בוא נלך, נברח מכאן, ומשהו לא נראה לי טוב, וככה היה. זאת אומרת, יש באדם מרגשה, הגמרא אומרת, יהיו לו יחזים, אדם לא רואה בעיני בשר, הנשמה שלו רואה. אז ככה אנחנו יכולים להבין שרציאת האוזן זה הזכרה לנשמה שמעוררים את האדם לומר לו, תדע לך, למדת בהר סיני, היית בעצמך בהר סיני, וכמו שגם כן התוספות מסבירים, באותו מעמד הייתה למעשה חרדה מיוחדת כשהשם אמר, לא תישא שפיל השווא. החרדה הזאת נמצאת עד היום בדיבות האנשים, כשרוצים להישבע, אז אדם צריך מאוד מאוד להיזהר, לא להישבע לשקר, וגם כן בתוך תוכו נזהר, ולכן אנחנו אומרים שגם לשקרן, לגנב, מחייבים אותו בשבועה, ולא פוחדים שישבע לשקר, כי אנחנו אומרים אותה חרדה שהייתה במעמד הר סיני, היא עדיין מהדהדת בחללו של עולם, ואדם יכול להרגיש אותה. ולכן, אתה אומר התוספות, שלא אומרים, מתוך שהוא חשוד לגנוב ולשקר, אז גם חשוד שישבע לשקר. בגלל שנזדעזע העולם, אז הזעזוע הזה נשאר עד היום הזה. זאת אומרת, הנשמה שלנו יכולה להרגיש דברים שהיו. הרבה פעמים אדם מגיע לאיזה מקום, מרגיש משהו. זה דברים שהיו שם פעם. מספרים סיפורים כאלה שאפילו אדם יכול לראות כאילו בעיני בשר, אדם בא לאיזה מקום וראה איזה מין בית מיוחד. למוחרת הוא בא לשם ולא ראה את הבית הזה. שאל מה קרה כאן? הוא אומר, ראיתי בית, הוא מתחיל לתאר את הבית. הוא אומר, כן, לפני 70 שנה היה הבית הזה נמצא כאן. אבל לא, עכשיו זה כבר 70 שנה שלא נמצא, אבל רואים מכאן שרוחו של המקום יכול להישאר. לכן כתוב בירושלמי, שאם אדם לומד בבית המדרש, לא במהרה משכח. הכוח הרוחני שהיה שם, שלמדו בפניו אנשים, התפללו שם, למדו שם, זה נמצא במקום. ולכן יש קשר פשוט מאוד בין כל הדברים שבעולם עם העולם הרוחני, כי העולם הרוחני הוא מקיים את העולם הגשמי. מכיוון שכך, אז גם הדברים הגשמיים יכולים לחוש את הדברים הרוחניים. לכן אוזן ששמע בהר סיני, אם רוצים אותה, אז הנשמה מרגישה.